נאנסתי ואני מרגישה חסרת אונים. השמידו לי את הראיות ואין לי מה לעשות עם זה. אין לי איך למצות את הדין עם הבן אדם שהרס לי את החיים. אז דמייני לך, שאחרי שעברת את הגיהנום של החקירה שלאחר האונס, את מגלה שמה שיכול היה לשמש כראיה קריטית במשפט, פשוט נעלם. זה מה שיכול לקרות עם ערכת האונס, שהיא תיק הראיות הביולוגיות שנאסף מהנאנסת בבית החולים מיד לאחר האונס. במשרד הבריאות קבע נוהל ב-2003, בנוהל הזה כתוב שערכות אונס שנדגמו בבתי חולים, ראיות ביולוגיות בתיקי עבירות מין, אם זה זרע, שיער, רוק או כל דגימה ביולוגית אחרת, מושמדים אחרי 3 חודשים. ואכן, הנוהל קובע כי כל עוד הנפגעת קיבלה החלטה שלא להתלונן במשטרה, הדגימות הביולוגיות יישמרו ל3 חודשים בלבד. לאחר תקופה זו, הערכה תושמד. מצב אבסורדי זה, המתקיים שנים רבות, הוביל לקיום דיון בכנסת בחודש מאי עם נציגות מהגופים הנוגעים בדבר. מוצגים לא מושמדים במשטרה. המשטרה, ההנחיה בטח בעבירות חמורות, גם אחרי שהתיק נסגר, שלא להשמיד את המוצג. כבר קרה שבתי החולים איבדו ערכות. כל זמן שאנחנו מדברים על השמדת הערכות, זה נשמע מאוד חלק ומכבסת מילים, כי מה שעושים באמת זה משמידים ראיות שעלולות להפליל בן אדם שהוא תקף מינית. תקופת ההתיישנות על תביעות אונס היא בין 7-15 שנים, תלוי במקרה. כלומר, המחוקק הבין שלעיתים רק אחרי הליך של טיפול וסיוע שנמשך שנים, מקבלת הנאנסת את ההחלטה והאומץ להתלונן. אז מדוע קבע משרד הבריאות נוהל שלא מתיישב עם תקופת ההתיישנות? כדי להבין זאת, צריך לחזור אחורה בזמן לתחילת שנות ה-2000, כשבוולפסון הוקם בהתנדבות חדר הטיפול הראשון לנפגעות תקיפה מינית. אנחנו הקמנו את זה מתוך יוזמה מקומית, בהתנדבות של אנשי צוות, כיוון שלא היה איזשהו מודל שהיינו צריכים להסתמך עליו או היינו יכולים להסתמך עליו, החלטנו שתקופה של 3 חודשים זו תקופה סבירה למישהי שקרוב לוודאי תרצה להתחרט, קרוב לוודאי תתחרט. בשנת 2003 קבע משרד הבריאות נוהל דומה לדרכי העבודה שנקבעו בוולפסון, כולל הקביעה כי פרק הזמן בו תשמר הערכה יהיה 3 חודשים בלבד. מאז, הנוהל לא עודכן והקביעה נותרה עד היום, למרות הסתירה הברורה בינה לבין תקופת ההתיישנות המוגדרת בחוק. אישה שעברה תקפה מינית או אונס או כל דבר אחר מגיעה, לוקחים ממנה את כל הערכה. היא לא מגישה תלונה, היא עדיין לא מספיק חזקה, היא חלשה, היא כואבת. אחרי 2 שנים היא רוצה, היא פונה אליכם, שלום איפה הבדיקה שלי, יש מצב שתגידו לה, הושמדה. הבדיקה הושמדה? כן. מצאתי את עצמי בבית חולים, עוברת את כל הבדיקות, אני עדיין ניסרת, עוד לא הודיתי בפני עצמי שנאנסתי. ובאותו רגע אמורים לי להחליט אם להתלונן או לא, כדי לדעת אם לוקחת את ה-DNA שלו. ולא ידעתי מה לענות, אז עניתי שלא. במהלך הדיון הגיעו נציגות המשטרה, משרד המשפטים ומשרד הבריאות להסכמה שיש לשמור על ערכות האונס לפחות בהתאם לתקופת ההתיישנות. אז מי אחראי לשמירתן והיכן הערכות ישמרו? לא בדיוק ברור איך שומרים, איך נכון לשמור את הראיות האלה. זה ראיות שהן מתקלות, אני מניחה. אם הדגימה מטופלת כהלכה, אפשר לשמור אותה לשנים רבות או כערכה או כ-DNA שהופק בתנאי הקפאה. אם גם קובעים את הפרופיל הגנטי של ה-DNA, בעצם אפשר לשמור את זה לתקופה בלתי מוגבלת כקובץ מחשב. מסתבר שהיעדר נוהל מוסכם יוצר גם אפליה. אם נאנסת והגעת לוולפסון בחולון, ייתכן ויזרקו את הערכה שלך אחרי 3 חודשים בלבד. אבל אם הגעת לסורוקה, ישמרו אותה אפילו 6 שנים. גם האופן שיקחו את הדגימות, אם בכלל, הוא תלוי בית חולים. לא מכולם לוקחים ערכות, ולא כל הערכות האלה מגיעות למעבדה לזיהוי פלילי של המשטרה, חלקן נשארות בבתי החולים. ממשרד הבריאות נמסר בתגובה, אנו נמצאים כעת בתהליך עדכון נוהל תקיפה מינית. יצאה הנחיה עד לעדכון סופי של הנוהל לא להשמיד ערכות אונס. משרד הבריאות, אחד הדברים הכי בעייתיים זה שהוא בעצם לא שומר אפילו תיעוד של כמה נפגעות הגיעו, כמה נפגעות נלקחה מהמרכה, כמה ערכות מתוך מה שהוא לקח הושמד. אנחנו בחוסר אדיר של נתונים. ערכת האונס מהווה ערך קריטי לא רק לנאנסת, אלא גם למשטרה בהצלבת מקרי אונס, התאמות DNA ופענוח פשעים. תמוה איך עד כה לא הוסדר נוהל בנושא, ואכיפתו אינה מיושמת בקפידה על ידי הרשויות. אפילו אם זה נשאר בבתי חולים, ואם זה נשאר בתוך האחסון של בתי החולים, יש צורך בראייה משפטית ורגולציה משפטית של איך משמרים את זה ואיפה משמרים את זה. אחרי שנה הגשתי תלונה במשטרה, ואז גיליתי שהראיות הושמדו.
איבדתי את כל הראיות שלי ואת הסיכוי לצדק אמיתי.